ג'ונס, חזרה לרגלן מהפינה, רגלן משגר, ואם יש משהו שנותן את האינדיקציה... דיברנו, לא היו בגביע, אתה יודע, היה קצת לחץ פה, גם זר רצה לעזוב, ג'לינט, אופה, אופה, אופה. רגלן עכשיו... רגלן עכשיו, טאוסן בצד אחד, רגלן רוצה בעצמו, ואין הרבה שחקנים, אין הרבה גרדים בליגה שלנו שמסיימים ככה. ג'ו רגלן, זה נכנס. לא צריך בסקאוטינג לשים לב, הוא מכניס את הכדור, ושכולם רדומים כי הם עסוקים באקשן הראשון. ג'ונס. רגלן. יש שם קנדידטים לא קלים, אנחנו נדבר בסוף השבוע על איזה וורטס אחד. יותר מכתיב, ועכשיו חולון עם אנשים, ניס ג'ונסון נועל שם, אבל הפעם טועה, מצליח להציל את הכדור, מוצא את רגלן, 3 נקודות, קריס ג'ונסון, לא כופה שום דבר, רגלן יקבל את ההחלטות, ואתה יודע מה קורה כשרגלן מקבל את ההחלטות.